אנחנו כולנו יצורים של הרגלים. רובנו עוברים את היום שלנו בטייס אוטומטי, בלי באמת להיות מודעים למה שאנחנו עושים. אם אנחנו נותנים לדבר הזה לקרות בלי לשים לב בכלל, אנחנו יכולים מאוד מהר למצוא את עצמנו בתחושה של חוסר חיבור וריחוק מוחלט מהחיים ומהלב שלנו. חרדה ופחד הם רגשות מאוד מאוד חזקים שהרבה פעמים מפעילים טייס אוטומטי שכל הזמן מגיב לדברים ולא באמת שם לב אליהם. כמו טרוריסטים קטנים, הטייסים האוטומטיים האלה שפה דוחפים הרבה אנשים למקומות שהם מעדיפים לא להגיע אליהם בכלל. העניין הוא שזה לא חייב להיות ככה. יש מרווח ביניכם לבין החרדה והפחד שלכם, מרווח קטן שבו אפשר לבחור לעשות משהו חדש. במרווח הזה אתם יכולים ללמוד להיות יותר מוכוונים, פחות אוטומטיים. אתם יכולים לרתום בשביל עצמכם את היכולת שלכם לעקוב אחרי הלב שלכם. כדי לעשות את זה אתם צריכים לדעת מה הכוונות שיש לכם לגבי החיים שאתם רוצים לחיות. רק אז אפשר לעשות התחייבויות מודעות לפעול בצורה שמכבדת את הכוונות שלכם. לאיפה שהכוונה שלכם הולכת, תשומת הלב והאנרגיה שלכם ילכו גם כן. ככה זה עובד. בואו נעצור שנייה ונחשוב באמת מה זה אומר. כשמתחייבים לעשות משהו חדש, איזה אפשרויות יש לכם? במיוחד שמים לב לאפשרויות שלכם? לקחתם לעצמכם זמן לבחון איך החיים שלכם יראו אחרי שתעשו את מה שתעשו? התרגיל הקצר של השבוע יעזור לכם ככה לבוא במגע בדיוק עם השאלות האלה ולהכין את הקרקע להבנה של מה הערכים שלכם. בואו תעבדו את זה השבוע. כל שאלה שיש לכם כמובן אני פה.